היי, אנחנו ברוק'נ'רול של העסקים. מה שלומכם? אנחנו בפרק 098, שזה עוד מעט 100, ויש לי את הכבוד לארח את ליאור ישראלוב. רואים אותך? רואים אותי כבר? כן. המוכר בתור דמות הדרג שלך, סוזי בום. אז check it out. ליאור היה נער ישיבה חרדי, ממש דוס במשפחה בוכרית בדרום תל אביב. היא, סוזי בום, דמות דרג צבעונית, שמחה, מצחיקה ומרתקת. ליאור, בגיל 18, החל לעלות על עקבים, ומשם גילה עולם חדש. היא, סוזי בום, מככבת בטלוויזיה, ברשתות, בהופעות, בהרצאה. הוא בנה הרצאה על סיפור חייו. היא מופיעה עם ההרצאה של ליאור בנה, והיא בעצם בעיניים שלי, סטנדאפיסטית קורעת. ליאור ישראלוב, יתארח אצלנו כאן ברוק'נ'רול של העסקים, וידבר על חייו ועל סוזי בום האגדית עוד בחייה, מה שנקרא. אז שהיא העסק שלו למעשה. אז הפעם אני פשוט אשמיע ואקרין לכם סרטון קצר, מסטורי שאתה העלית, סוזי בום. אחר כך נדבר עם ליאור ישראלוב, האדם שמאחורי. קבלו. אנחנו מלכות דרג, וזה ברור שהאיפור שלנו חייב להיות מפוצץ בנצנצים. אנחנו מלכות דרג, זה ברור שאנחנו חייבות את כל הקונטורים האלה על הווייג'. אנחנו מלכות דרג, וזה ברור שאנחנו נשים ריסים בגודל של פולה על העיניים שלנו. אנחנו מלכות דרג, וזה ברור שייקח לנו יותר משעתיים להתאפר. אנחנו מלכות דרג, זה ברור שיש לנו מלא פאות בארון. אנחנו מלכות דרג, ולא משנה איזה גבר היה פה מקודם, מעכשיו אנחנו נשאלה מהחיים לפנות אלינו בנקבה. אנחנו מלכות דרג, ואנחנו אוהבות 20 סנטימטר של עקבים. אנחנו מלכות דרג, ואנחנו מופיעות גם במסיבות רווקות עם מעולדת הרבה כיוון של הרבה חברה סוויט 16. שעת סיפור? ומה לא? יאללה, נגמר הסרטון. ביי, אנחנו מלכות דרג וחייבות ללכת להופעה, שלום. אני חייב להגיד שאני צופה בזה, ואני פשוט משתעשע, ואני אומר, וואי, מי זאת המשוגעת הזאת? מי זאת? תכף אנחנו נגלה מי זאת. פתיח ומתחילים. זה מצחיק שזה גורם לי לחיים. הרוק'נ'רול של העסקים. פודקאסט מפוצץ הצלחה. סיפורי עסקים וניתוחים מרתקים. בהגשת פז מוסקוביץ'. מאסטר קואוץ' ומנכ"לית סופרקאסט. בונים פודקאסטים מנצחים לעסקים. זהו, אז וואו, אמרת תוך כדי הפתיח שזה מצחיק אותך? שזה גורם לך מה? אני מסתכל על זה, על הסטורי הזה שעכשיו הצגת, ואני פשוט, אני מחייך, ואני אומר כזה, יו, איזה משוגעת, היא כאילו, היא דמות, היא משוגעת. היא כאילו משוגעת, אבל גורמת לחייך. נכון. שזה הכיף. נכון. בגלל זה אני אומרת, סוג של סטנדאפיסטית, קומיקאית, משהו בסוזי בום, ממש גורם לנו, כאילו את רותמת אותנו אלייך. אז תגיד רגע, ואם אני אתבלבל בתגיד או תגידי? Whatever you want, honey. זו שאלת המיליון, אגב, ששואלים אותי כל הזמן. שמה שואלים אותך? לא נעים לי, אבל איך לפנות? אליך או אלייך? ואני כזה, ממי, מה שבא לך. אבל בהופעה? כן. סוזי בום. בדיוק. לסוזי אין מצב לפנות כגבר. כן, תראי לך, נגיד, אני בהופעה, פתאום מישהי תגיד לי, ליאור, אתה שומע? לא, אוי ובוי. זה כאילו מוריד את כל הגלם ברגע. דיבה גדולה מהחיים, פתאום שם כזה של רואה חשבון. זה לא מסתדר. זה לגמרי בומר כזה. ממש. מוריד לגמרי. וואי, אני חייב להגיד שאני מה זה מתחבר לוויס שלי פה. אני חושב שאני יכול לעשות תוכנית לילה. נכון. שלום, ונעבור למאזינה הבאה שלנו, כן. שלום, אני רוצה לדבר עם סוזי בום. אנחנו כבר נעלה אותה על הקו. אפשר לשמוע, אני מדברת איתך עכשיו ליאור, אבל אפשר עם סוזי?
עם סוזי? כן, רק שנייה. סוזי, קוראים לך כאן. הלו, היי ממי, מה איתך? מצוין. איך זה בשנייה? מצוין. כי אתה שחקן בעצם, הרי למדת אצל יורם לוינשטיין, והיית אמור ללכת על קריירת משחק so called רגילה. מה קרה? קודם כל דרג זה משחק. נכון. לכל דבר. זה שאני משחק דמות, זה לא אומר שזה לא משחק. רגע, למה אמרתי נכון בעצם? יש אנשים שהדרג, ויש לי הרבה חברות דרגיסטיות, טרנסיות, קרוסיות, יש הבדל? את יודעת, אז כאילו דרג זה, האם זה באמת רק משחק, או שזה חלק ממך, חלק שקיים בך? את רואה אותי עכשיו, וגם הצופים רואים אותנו כאן, כי אנחנו בדיוק מקליטים. נעשה לך קלוז-אפ, בבקשה. אני לא חושב שאם עכשיו הייתי הולך ברחוב, הייתי אומר לכל בן אדם כזה או אחר, הייתי אומר לו, תקשיב, 10 ניחושים, מה אני עושה בחיים? אוקיי? כן. ואני לא בטוח שמלכת דרג הייתה אופציה בכלל שם. אתה חושב? אני בטוח. היו אומרים רואי חשבון, היו אומרים בנקאי, היו אומרים לי ביטוח, היו אומרים לי הייטק, עורך דין, דברים כאלה, כי אני נראה הכי מיינסטרים שיש. אבל אתה לא מדבר הכי מיינסטרים שיש. כי עכשיו אנחנו קצת בדמות וכאלה וזה. כאילו, אתה משדר משהו מיוחד, יוצא דופן. נכון, אבל עדיין, בלבוש שלי ביום יום, את לא תראי מלכת דרג. כן, באת אפור לגמרי. נכון, פעם ראשונה שאני רואה אותך ככה. הכי פשוט, הכי צנוע, הכי שחור, אפור, בייסיק לגמרי. אבל אלה באמת החיים שלי. והשוני הוא בין ליאור לבין הדמות על הבמה. ולכן אני אומר, ואני מדגיש את זה כל הזמן, אנחנו שחקנים, אנחנו משחקים דמות של אישה גדולה מהחיים. ואז נשאלת השאלה, אז אם אתה שחקן, למה אתה משחק רק דמות אחת? ואז אני גם עונה, סליחה. אני יכולה ללכת רגע לשתות. אני יכול לשאול, אני יכול ליהנות, אני יכול הכל. לכי על זה, לך על זה. שלום, עכשיו הפודקאסט שלי. לא, אבל באמת, למה אני עונה? שואל את זה ועונה את זה, כי זה כל מיני שאלות שבאמת אנשים שואלים אותי את זה ביום יום, ואני אומר, לדוגמה יובל המבולבל, הוא משחק דמות אחת. מיכל הקטנה, משחק דמות אחת, אילן פלד, משחק דמות אחד, אמנם הוא קורא לעצמו כמה פעמים, כאילו בכמה שמות שונים, אבל עדיין, זו אותה מירי, את יכולה לשמוע את מירי. אני עובדת עם אמא. בדיוק, כזה, את מבינה, ולכן גם כאן, בסופו של דבר, זה נכון שאני משחק דמות אחת, אבל אני עדיין משחק אותה. וזה משהו שאנשים לא נתפס להם עדיין בראש. אז סליחה, אני לא מאמינה עד הסוף, אוקיי? אני רוצה להקשות עליך. יאללה. אני מבינה שזו דמות שאתה משחק איתה, או שאתה נכנס לדמות שלה, ותכף נדבר על זה שהפכת אותה לעסק, לממש מפעל לכל דבר, ועדיין, האם סוזי בום היא חלק ממך גם? זאת אומרת, האם אתה מרגיש גם אישה גדולה מהחיים, וגם גבר? אני לא צריך להרגיש אישה גדולה מהחיים, כי אני גם גבר גדול מהחיים בסופו של דבר. יש לי ביטחון עצמי גם כליאור, אני לא צריך את סוזי, לא בשביל כדי שתשתלט עליי או משהו כזה, לא, כן, ממש לא. אבל אם יש בך צד שאתה מרגיש באמת אישה שיוצאת לידי ביטוי בדמות שאתה משחק, ממש סוזי בום. לא, אני ממש לא הייתי רוצה להיות אישה, אני לא אישה, זה לא מדבר אליי להיות אישה. וואלה. בכלל לא. כי יש המון דרגיסטיות שהן בעצם טרנסיות שלא עושות את המעבר. את שמת מה את עשית פה עכשיו? מה עשיתי? שני דברים שונים וחיברת את זה למקום אחד. דרגיסטיות אחרות שאני מכירה. לא. דרג, זה גבר מחופש לאישה למטרות בידור, פן, הפי, במה, וטרנסג'נדר זה פשוט מישהו שרוצה לשנות את המין שלו, כי יותר נעים לו ונוח לו במגדר החדש שהוא רוצה. ואז הוא בינתיים משחק בדמות של דרג. הוא יכול לשחק בדמות של דרג, אבל זה עדיין לא, אולי כבריחה בסופו של דבר. נכון. אני אהיה דרג, אני אתלבש לאישה, אבל בעצם אני רוצה להיות אישה ביום יום. נכון. לא המקרה שלי בכלל. לא המקרה שלך. לא, אנשים מאוד מתבלבלים בין שני הדברים, וזה לא נכון, ולכן אני עומד כאן ואני אומר, מלכת דרג, זה גבר מחופש לאישה למטרות בידור, פן, במה וכולי, כזה. במקום הזה. ואני חייב להגיד, אגב, אם שמת לב בסטורי שהעלית את זה כאן, כן. אם תנתחי את זה טיפה ותראי את תחילת הסרטון אל מול סוף הסרטון, את תראי שבהתחלה כזה אמרתי, אנחנו דרגיסטיות, זה ברור שאנחנו אוהבות נצנצים. בוא נשים את זה וננתח את זה תוך כדי. יאללה, תראי את ההבדל. בוא נשים את זה. אופס, רגע. בבקשה.
אנחנו מלכות דרג, וזה ברור שהאיפור שלנו חייב להיות מפוצץ בנאצים. אנחנו מלכות דרג. אתה יכול לדבר תוך כדי. הנאציה שלי, איך אני קצת יותר עדין, יותר רגוע, ומפעם לפעם, מזה שאני משלים את הריסים, ומזה שאני משלים את האודם, ומזה שאני שם את הפאה, שימי לב איך הדמות של סוזי יוצאת שם לאט לאט, אם תשימו לב לזה. אנחנו מלכות דרג, זה ברור שיש לנו מלא. אוקיי, עכשיו תשימי לב לזה. אנחנו מלכות דרג. עם הפאה. לא משנה איזה גבר היה פה מקודם, מעכשיו אנחנו נשאלה מהחיים, לפנות אלינו בנקבה. אנחנו מלכות דרג, ואנחנו אוהבות 20 סנטימטר. אתה מופיע סטנדאפ, שובביות. אנחנו מלכות דרג, ואנחנו מופיעות גם במסיבות רבות עם מהולדת, הרבה גיבוש, הרבה חברה סוויט 16, שעת סיפור, ומה לא. נגמר הסרטון. ביי, אנחנו מלכות דרג וחייבות ללכת להופעה, שלום. שלום, את מבינה? זה כאילו כבר המלל, הטקסט, ההגשה של זה, אם תשימי לב, היא מאוד שונה מתחילת הסרטון. נכון. שאני עדיין ליאור, ותמיד אני גם רואה את זה במעבר שלי בין... טרנזישן כזה, ממש מעבר. איך אני עובר מליאור לאט לאט לדמות, וגם השיגעון, וגם האנרגיה, וגם הבלגן, פף, עם זה ביחד. כן. ותוך כדי זה גם הצג, כאילו, בוא נגיד, וואו. זה מבלבל אותי, כי אני רוצה להגיד, עם זה הצגת את העסק שלך, אבל אני מדברת אליך כליאור, כי אתה ליאור. אז בעצם, בדמות של סוזי פה, בסרטון, תוך כדי הפן והזה, בעצם פרסת את כל מה שאתה עושה בעסק שלך. בדיוק. שזה מדהים. וזו הייתה המטרה גם. כן, ברור. כאילו אמרתי, אוקיי, נשתמש באתגר, אבל ניתן גם איזשהו משהו פרסומי, וזה משהו שאני, כל הזמן אני אומר, אגב, את שאלת אותי, כן. כי זה מתקשר גם לתשובה, שאלת אותי אם אני מגיע לכאן כסוזי או כליאור, ואמרתי לך, ברור שליאור, חמודה, אני ממש לא הולך לבוא כסוזי. ואני הופתעתי, הייתי בטוחה שתבוא כסוזי. נכון, ואני אגיד לך למה. למה? כי את רוצה את הקרקס ואת הפן ואת הכל, אבל בסופו של דבר, סוזי היא המבצעת. אני זה המוח מאחורי הפאה והנצנצים. אתה הקונטרול. אני המנהל פרסום, אני המבצע, לא, סוזי המבצעת, אבל כאילו, אני המנהל פרסום ואני הקריאייטיב, ואני חושב על המון דברים שמאחורי הקלעים. וגם כאן בסרטון הזה, בסופו של דבר אמרתי, אוקיי, יש אתגר, בוא ננצל אותו גם למטרות פרסום, של מסיבות רווקות, היא מהולדת, ואנחנו מלכות דרג וכו'. וזה משהו שאני... גם, אני תמיד אומר את זה, יש את ליאור שהוא המוח מאחורי הדמות הזאת, ויש את סוזי שהיא המשוגעת, הולכת לבמות ומקרקסת את העולם. אז בעצם, אז תספר לנו על העסק שלך שנקרא סוזי בום. תראי, העסק הזה התחיל הכי במקרה בעולם, כי אני למדתי באוניברסיטת תואר ראשון שפה וספרות ערבית, ותואר שני תקשורת מדעי המדינה. כן. ואני רציתי להיות בשב"כ, ובסוף אמרתי אחרי התואר השני של התקשורת, אמרתי, אני אהיה בעולם הפרסום, ולשם חתרתי. אבל כל הזמן תחום המשחק בער בי, ואמרתי לעצמי, איך בא לי להיות רקדן? רציתי מאוד להיות רקדן בלט. התחיל מריקוד, וואו, איזה יופי. 1.80 מטר, אני יכול להיות הכי ברבור בעולם שאני רוצה להיות, ולא הגשמתי את זה כי למדתי בישיבה. וזה מאוד... בישיבה. ישיבה. לחילונים, אני הייתי שומעת בפודקאסט, למדתי בישיבה, הייתי אומרת לעצמי, ברור שבישיבה, על הכיסא. לא, בישיבה, למדתי גמרא, תנ"ך, שולחן ערוך, משניות, הכל כזה, אני בא מהעולם הזה. היית בן דוס, מה, עם פאה לך? כן, את רוצה תמונה של זה, אני אראה לכם? אני אשלח לך, אחרי זה תשימי את זה בפודקאסט. והעניין הוא שאני תמיד חלמתי להיות שחקן, רציתי להיות מאוד רקדן, לא עבד לי בשני הדברים האלה, כי באיזשהו מקום אני תמיד הרגשתי שאם, בגלל שאני הומו, אז אני חייב ללכת על הכי מיינסטרים שיש. מתי גילית שאתה גיי? הומו. זה תהליך כזה, אבל בוא נגיד, כל שנה זה יתעצם יותר ויותר ויותר, אבל העניין הוא שפשוט אמרתי לעצמי, אם אני כבר הומו, אני חייב ללכת ללמוד תואר ראשון ותואר שני. למה? כדי לתת נחת להורים שלי, כי תארים זה נחת. אם פה פישלתי כביכול, אז לפחות אני ארצה אותם עם כמה תעודות. בצורה אחרת, נכון. לתלות על הקיר. נכון, ואז אני בסופו של דבר ויתרתי על חלום המשחק, ואמרתי לעצמי, אני אלך ולמד את התארים, כדי שאני אבוא להגיד להורים שלי, ואם יום אחד אני אבוא באמת להורים שלי, ואני אגיד להם, אני הומו, אבל היי, אני בוגר תואר שני אוניברסיטה, אז מחולך, כזה. וויתרתי על החלום הזה. באיזה גיל זה היה?
26 כזה בערך, כבר סוף תואר שני, כי ישר אחרי הצבא התחלתי ללמוד את התארים שלי. שפה וספרות ערבית תואר ראשון, ותקשורת מדעי המדינה תואר שני. שזה בהקשר שאביך דרוזי, סתם. אני צוחק על זה תמיד בטיקטוק. שתבינו, אני האמנתי לו. אז אני אגיד לך מה הקטע, אני חשבתי שאת כאילו תצחקי מההסתלבטות שלי, אני עושה המון לייבים בטיקטוק. מה רע באבא דרוזי, אבל... לא, אין בעיה בכיף, אבל אני פשוט אומר שאני עושה המון לייבים בטיקטוק, וכל הזמן שואלים אותי שאלות הכי מפגרות בעולם. באמת. רגע, מה את... מי את? רגע, מאיפה את יהודייה? את ערבייה? עכשיו, בגלל שיש לי תואר ראשון בשפה וספרות ערבית, אז יש כל מיני בני דודים שכותבים לי לפעמים אחלה סוזי, או סבח אל חיר, או סבח אל נו. ואת יודעת לענות. ואני קורא את זה, ואני גם מגיב להם בערבית, או לפעמים גם עולים לי בלייב כל מיני ישמעאלים, אני קורא להם בלייבים. אז הם עולים בלייב, ואז אני שואל אותו, מן ון אינתה? ואז הם שואלים אותי, ואז אני אומר להם, אני מן אלמניה. והעוקבים שלי לא מבינים איפה אני יודע ערבית, ואני אומר להם, מה זאת אומרת, אני מוסלמי, או לפעמים אני אומר, אני דרוזי, או לפעמים אני ממציא כל מיני דברים, ואני תמיד מקרקס את הלייבים. כסוזי בום, שלא נתבלבל. לא, כליאור דווקא גם. זה גם בלייבים כליאור. והקהל... איך אתה אוהב לבלבל את העולם, נכון, הקהל לא מבין. רגע, לפני רגע הוא אמר שהוא בוכרי, עכשיו הוא כבר דרוזי, הוא יודע ערבית, אולי הוא מוסלמי באמת. כן, אפשר להאמין. ואז אנשים שואלים אותי, רגע, איך המשפחה קיבלה אותך? רגע, מאיפה אתה? אני אומר להם, במקור מכפר קרה, אבל... אבל עכשיו באלמניה. אז אני פשוט מקרקס את העולם, את מבינה? אני פשוט מקרקס כי לא בא לי להיות רציני. העולם כל כך רציני, כל כך משעמם, ובא לי לקרקס אותו. ואז אני חוזר רגע לתואר הראשון והשני עם ההורים, שבעצם, איך אני ישר מחזיר אותך בפוקוס? כל הכבוד. אז עשיתי את זה, ואני ויתרתי על החלום שלי של המשחק, כי רציתי ללכת על פי המיינסטרים. by the book. ואז יום אחד הופעתי באיזה פורים, עליתי על האישה, והתחפשתי וקרקסתי. עכשיו, כל גבר סטרייט עולה על האישה בפורים. נכון, מעניין. והיה לי ממש כיף, והיה לי ממש נחמד, ואז גיליתי את עולם הדרג. הופעתי באיזה בר גייז כמלכה דרג, ואמרתי, וואי, בונה, הבמה הזאת, זה בעצם אותה במה שרציתי, וזה עשה לי כפיים, כאילו, לא הבנתי. הקהל. זה באמת אותה במה שרציתי, לשחק דמות, ופתאום יש אנשים, ומוחאים לי כפיים, ואני אומר, מה אכפת לי אם אני מופיע בבימה, או באיזה מועדון גייז? כזה. מה ההבדל? ואז הדרג תפס לאט תאוצה, וכבר השאר זה היסטוריה לשמחתי הרבה. אוקיי, היסטוריה שאנחנו כרגע לא מכירים, אז ברגע שהחלטת ופתאום נחשפת לעולם הזה, איך מספרים את זה לאמא, לאבא, למשפחה? זה תהליך מורכב, כי... והאם לפני זה הם יודעים שאתה הומו? לא. בגלל זה אני אומר, זה תהליך מורכב. בדיוק. אני בחיים שלי היו לי 3 יציאות מהארון. יציאה אחת מהדת, שאני מספר להם, אני לא רוצה להיות יותר דתי, אני לא מניח תפילין, אני לא הולך עם כיפה, אני לאט לאט מוריד את הכיפה, כל פעם, וזה בשלבים כמובן. ואתם גרים איפה? אנחנו תל אביבים במקור, אבל... אני תמיד גם מדגיש ואני אומר בכוכבית, שזה שאנחנו בתל אביבים במקור, זה לא אומר שעכשיו אנחנו גרנו בבוגרשוב דיזנגוף או ארלוזורוב. אנחנו תל אביבים משכונת דרום תל אביב, שם... איפה מהתקווה? משלם? קריית שלום. כן. ששם זה בלגן, הם מכירים אותך עם הפעלך והכיפה והכל, פתאום אתה מתחיל להוריד, עוד בכלל לפני אותך הומוסקסואל, עוד עושה דרג. בדיוק, את מבינה עכשיו את השלבים שלי בחיים, אז יש את אני גדלתי ביד אליהו, זה דומה. סיים, אבל פה זה שכונת הבוכרים, ושם נראה לי זה... אין לי מושג, אני חצי מרוקאים, טורקיה, חצי גרמניה. ובסופו של דבר עברתי תהליך... רגע, זו היציאה מהארון הראשונה. הראשונה. איך הם מגיבים? זה אומץ, גם לצאת מהדת. במשפחה זה אומץ, לחתוך את הפאות. אני הורדתי את הפאות כבר בגיל יותר צעיר, וכיפה שחורה הפכה לכיפה סרוגה, ובסוף הכיפה הסרוגה הפכה ללא כיפה בכלל. אוקיי. ואז באיזשהו שלב בגיל 26 כזה בערך, יש לי בן זוג, והוא אומר לי, אתה חייב לספר להורים שלך שאתה הומו, ואנחנו עוברים לגור ביחד. ואם אנחנו לא עוברים לגור ביחד, אני... עוזב אותך ונפרד ממך. אחרי חצי שנה שהייתי איתו ביחד. איך אתה מרגיש? מאוד רציתי אותו, ולכן אני גם עברתי לגור איתו, והצבתי להורים שלי
ואמרתי להם, אני בדצמבר, ביום הולדת שלי, אני עוזב את הדירה שלכם, ואני עובר לגור עם חבר. הם לא יודעים שזה הבן זוג שלי. כן, חושבים שותף. ואז, שנה אחרי זה, בערך ההורים שלי גילו. איך גילו? אני לא ידעתי, מסתבר, שהם גילו, אבל אחרי זה, אחרי שנים ששאלתי את אמא שלי, אמרתי לה, אמא, איך גילית בעצם? היא אמרה לי, אתה יום אחד ישבת איתו בהצגה, ואני הייתי לידכם, והוא שם לך את היד על הרגל, ואתה הזזת לו. וואו. אני לא ידעתי את זה, אני לא ידעתי את הפרט הזה. ואז היא אמרה לאבא שלי, סורי, היא אמרה לאבא שלי, וככה בעצם הוא שאל אותי אם אני הומו, ואני אמרתי לו שכן. וגם זה... קח אותנו לסצנה הזאת. וואי, זה בהרצאה שלי, את יודעת? אני ממש מספר את זה בהרצאה שלי, באיזו דרמטיות כבדה כזאת, כי באמת זה היה ככה. תספר לנו. אבא שלי מתקשר אליי, אני לא כזה הרבה מחליף איתו מילים באותה תקופה, ואז הוא אומר לי, ליאור, אני אומר לו, כן, אני רוצה שתבוא הביתה, ערב יום כיפור. הוא אומר לי, תבוא לבד. מה קרה, אבא? תבוא לבד, אני רוצה לדבר איתך. אני אומר לו, אוקיי. אני מגיע, אני רואה את אמא שלי במטבח, מכינה ארוחה מפסקת, ואת אבא שלי מחכה לי בחדר, והוא אומר לי, שב. אני יושב, ואז הוא אומר לי, מה שמעתי שאתה הומו? עכשיו אני כזה... ויש שם איזה שבריר שנייה, שאני אומר לעצמי, מה אני עושה עכשיו? האם אני חי חיי שקר? ואני אומר לו, מה פתאום? ואז אני ממשיך לשקר לעצמי, למשפחה, להורים וכולם. או שאני אומר, ליאור, קאט, זה הזמן שלך, זה צומת שאתה יכול לבחור בו, לברוח אל האמת. וזה מה שעשיתי, אמרתי לו נכון. הוא הסתכל עליי בהלם, והוא אומר לי, מה? אמרתי לו, שאלת, עניתי. אז הוא אומר לי, באמת? ואני אומר לו, כן. עכשיו, כל שנייה בסצנה הזאת, זה עולם ומלואו. אני אגיד בסוגריים כאן, לצופים שלא מכירים את כל הסיפור, שיש לי גם אחות טרנסית. את גם בהלם, אני רואה את זה עכשיו. לא ידעתי, וואו. אז... אחות טרנס או טרנסית. אח שהוא טרנסית? גבר, אחי הפך לאישה. וואו. אז תחשבי עכשיו על האבא שבעצם שואל אותי. וואו, איזה הארדקור. והוא אומר לי את זה, ואני אומר לו נכון. ובעצם אנחנו 4 ילדים בבית. 2 בנות, 2 בנים. ובן אחד הוא טרנסית, ועכשיו הבן האחרון שלהם הוא הומו. אתה הקטן. נכון. אז כאילו העיניים שלהם היו כל כך נשואות אליי, שאני אתחתן לפחות, ואני אמשיך את השם משפחה שלנו, אבל בעצם זה לא קרה. וזה היה משבר לא קטן, בזמנו שיצאתי מהארון. ההורים שלי לקחו את האשמה עליהם, מה רע בחינוך שלנו, היינו לא בסדר, היינו לא טובים כלפיך. אמרתי להם, אמא, אבא, זה לא קשור אליכם בכלל. כך אלוהים רצה, כך הטבע ברא אותי, ועם זה אנחנו נתמודד. זה לא דבר רע, לא עשיתי שום דבר רע. וכמובן, לקח להם המון זמן לקום מהדבר הזה, ואמרתי להם, זה בסדר. כי בסופו של דבר אני זוכר את עצמי בתור נער בן 16 שגיליתי על עצמי שאני נמשך לגברים, לקח לי תהליך מאוד ארוך של השלמה עם עצמי. ואמרתי להם, אתם עכשיו עוברים את התהליך של היציאה מהארון, כמו שאני עברתי בגיל 16. אני עברתי אותו לבד, כי אני למדתי בישיבה ולא היה לי מי לדבר. אתם עוברים אותו עכשיו איתי ביחד, כשאני כבר חזק ואני יודע מי אני. ואמרתי להם, אני אעזור לכם לעבור את התהליך הזה. גם יציאה מהארון בפני המשפחה והחברים והשכונה, ופתאום בשכונת קריית שלום יש הבן של זאת וזה, הם 2 הבנים הומואים, ואחד קוקסינל והשני. אז זה היה כזה סיפור מאוד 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 גדול. כן, עשו מזה סיפור בשכונה, ואיך ההורים שלך התמודדו עם זה? המשפחה ניסתה כל פעם כזה, לא יודע אם להקנית, אבל כזה כל פעם הם אמרו כזה, וואי, זה מסכנים, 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 מסכנים. על ההורים. כן, ואז ההורים שלי כל פעם בחרו מזה, כי היה להם מאוד קשה.
ואני אמרתי לאמא שלי יום אחד, אמרתי לה, אמא, תקשיבי לי טוב. את רוצה לראות מתי הם יפסיקו להציג לך עם זה? ברגע שאת תגידי להם, אני לא מסכנה, זה הבן שלי, הוא מאושר, אני עומדת אחרי כל דבר שהוא יעשה, הוא לא עשה שום דבר לאף אחד, ולכן, באותו רגע, וכתוצאה מזה, אני אומר, את תראי, כשאת תעמדי איתן וזקופה מול האמירות האלה, ואת תתני להם את התחושה שזה לא מזיז לך, הם יפסיקו להגיד את זה. כי זו המראה שהיא תיתן להם. ואז הם יראו שזה לא פוגע בך, הם יפסיקו. ברגע שזה פוגע בך, ואת עושה דרמות, אז הם מתלהבים, את מדליקה את האש. לגמרי, מזינה אותה. בדיוק, ואז היא שינתה טקטיקה, וזהו, וזה הפסיק. ואבא? אבא הוא כזה, זה גבר. גבר סטרייט, כבר אדיש לחיים כזה, אבל כן, היה לו מאוד מאוד קשה גם. אבל אין מה לעשות, מי שמובילה את הבית, זאת אמא שלי. ראיתי שהקשר שלכם מאוד טוב. הקשר שלך עם אמא שלך. עם אמא שלי ועם ההורים שלי בכלל, אני מת עליהם, אני חייב להגיד, אגב, באמת, וזה משהו שכאילו, כל מי ששומע את זה עכשיו, להפסיק את הכל ולשמוע על המשפט הזה. להקשיב ולהאזין למשפט הזה. אין ספק שמרגע שיצאתי מהארון, אני קיבלתי את ההורים שלי by far, וואו. הרבה יותר מזה שחייתי בשקר. ויש תמיד את הפחד הזה לאנשים שיוצאים מהארון, או שרוצים לצאת מהארון, שהם מאוד מפחדים איך המשפחה תגיב, ומה יעשו להם כתוצאה מזה. להפך, המשפחה הופכת להיות הרבה יותר מלוכדת, והרבה יותר ביחד, כי בסופו של דבר אין שקר. וברגע שאין שקר והכל, כל האמת על השולחן, הרבה יותר קל להיות ביחד. שזה מדהים, שלקחת את הספינה הזאת, זו חתיכת ספינה, להתמודד איתה בתוך ים רועש וגועש, עם השכנים והרכילויות, ואיזה מסכנים ההורים האלה, לקחת בגאווה, תרתי משמע גאווה, אנחנו מדברים על עולם הגאווה, וכן, שאתה גאה במי שאתה, ואתה אומר לאמא שלך, תהי גאה. וברגע שאת תהי גאה, שוב, תרתי משמע, אז, ואיך אחותך בתוך זה? זה מעניין. ולמה לא ראינו אותה עד היום, כאילו? אחותי הטרנסית? מה זאת אומרת? האם סוזי מופיעה איתה? לא יודעת. דיברתי עליה בהרצאה שלי, מה זאת אומרת? בוא, היה לה פרק שלם שם. אני קניתי כרטיסים, והייתי אמורה לבוא להרצאה שלך, הרי עם נורית, ואז היא נדחתה בגלל פיגוע או משהו שהיה. לא, בגלל ההפגנות שהיו, כן, נכון. בגלל ההפגנות, ואז היה בתאריך שלא יכולתי לבוא, הייתי בליזה, אז פספסתי. נכון. אז אתם מוזמנים להרצאה, שזה חלק מהעסק שלך. מה שם ההרצאה? מאחורי הדרג. שם אני בעצם פותח את הכל, אני מספר את הסיפור של ליאור, ואת המעבר, ואיך הפכתי לסוזי בום, והישיבה, וההורים, המשפחה, הכל. ואתה בטח לא רק מספר, אלא ממש מציג את זה בצורה ממש מרתקת. ושם סוזי שם, על הבמה. סוזי על הבמה כל המופע? כן. וואו. שמת לב, קראתי לזה מופע. זה באמת מופע, זה מופע הרצאה. תקרא לזה מופע הרצאה. לא, אני קורא לזה מופע הרצאה, ככה זה נקרא. בדיוק. בתור מי שכותבת ובונה כאלה, אני עשיתי את מחוברת, כבר סדרה של מחוברת, יש לי קונקטד, אז הכל זה, אנחנו, באוטומט אני אומרת עליך, זה מופע הרצאה. לא, זה מופע הרצאה. אין מצב שזה הרצאה לבד. זה מופע הרצאה, זה מתחיל בשואו, ואז אחרי זה כל הדברים שקורים לי, והסיפורים, וזה גם מרגש, וגם מצחיק, וגם גורם לבכי, וגם כמובן בסוף, העשרה. כל אחד יוצא שם עם איזושהי עצמה מטורפת לעצמו לחיים שלו. ראיתי שאתה במרכז המרצים הישראלי אצל דליה. נכון. נשיקות לדליה, כפרה עליה. אדירה. אז זה חלק מהעסק. מה עוד אתה... רגע, אני רוצה להחזיר אותך. אמרת 3 יציאות מהארון. הראשונה שחזרת בשאלה. נכון. השנייה שהודעת לאמא, ואחר כך שאבא שואל אותך. מה היציאה מהארון השלישית? היציאה מהארון השלישית זה בעצם אוף-רוד דרג. שפה אני מספר על ההורים שלי שהנה, אני בא ואני רוצה, שאני בא ומספר להורים שלי בעצם שאני מופיע כמלכה דרג. זאת אומרת, אתה לא רק הומו, אתה גם מתחפש לאישה. נכון, עכשיו רגע. כמעט רציתי להגיד מסכנים, אבל כאילו בקטע טוב. כמה מכות. אז אם אני בא להגיד לך עכשיו גם מכות, אז רגע, אז אני אחדד את זה יותר, ואני אגיד מה ההורים שלי חשבו
מתי? לא. באיזה שלב? שסיפרתי להם שאני עושה הופעות דרג. אוקיי. מה הם חשבו? שאתה גם טרנסית כמו האחות? בדיוק, היא אמרה לי, זהו, הנה, גם הוא רוצה להיות אישה. אז מבינה? שיגעתם אותם מכל הכיוונים. לגמרי, זהו. עשיתם להם שיעור, מה שאנשים לומדים, אתה מכיר מלא סטודנטים, אני לומדת מגדר באוניברסיטה, מה שלומדים ב4 שנים, עשיתם להם שיעור בבום. אז אני אמרתי להם, אמא, אבא, אני לא רוצה להיות אישה, זה לא מעניין אותי, אני שחקן בלבד, אני מצאתי את האהבה שלי לבמה, את הרצון, אחרי שרציתי להיות שחקן בגיל 18, אז אמרתי להם, על ידי הדרג הזה בעצם אני מגשים את חלום המשחק שלי, וזה מה שאני עושה. היה להם מאוד קשה לקבל את זה, לקח להם המון זמן לקבל את זה. וזה אחרי אבל שהם קיבלו את אחותך, אחיך שהפך לאחות. נכון, כי הם פחדו שגם אני אהפוך לטרנסית, אבל אני כל הזמן חידדתי להם, ואמרתי להם, אמא ואבא, אני שחקן בלבד, אני משחק דמות, אחרי ההצגה, אחרי המופע, אחרי המסיבת רווקות, אחרי היום הולדת שאני מופיע, לא משנה מה, אני מוריד את הכל וחוזר להיות ליאור. שאתה ממש אוהב את הגבר שאתה. מאוד. כן, וגם אם אין לי הופעות, את תראי אותי עם זקן. גדול. כן, אני לא מתגלח. זאת אומרת, במגדר אתה גבר נקודה. במשיכה המינית אתה הומו. זאת אומרת, אנשים מבלבלים. זה עדיין גבר. נכון, אבל אנשים מבלבלים. את רוצה לשאול האם דרג סטרייט? כאילו, מה, זו השאלה שלנו? לא, אנשים חושבים טוב, אני בעצמי התבלבלתי עכשיו, לא נורא. אבל מייקל אלרוי, אתה מכיר אותו? אוקיי. הוא טרנס. אוקיי. הוא בחורה שהפכה לבחור, הוא היה באח הגדול. אוקיי, נכון. פרק מספר, אני לא זוכרת, תסתכלו בפודקאסט. ומייקי עשה לי בפרק הזה, ממש שיעור. הוא אמר לי, תקשיבי, אתם מתבלבלים, כל הסטרייטים ואנשים... אני לא אוהבת גם את המילה אנשים רגילים. מי רגיל? בוא, אף אחד לא רגיל. כל אחד יש לו את לגמרי. אני אומרת, כל אחד יש לו את הדיאליזה שלו. את הסודות בארון. אני בדיוק שותה פה, מה זה, קולה? קולה, נו, חברת קוקה קולה, תנו לנו חסות. פרסומת. בבקשה, ליאור. הפודקאסט הזה בחסות קוקה קולה. טעם החיים. מצוין, מצוין. איפה היינו? לא יודע, אנחנו שטנו בעולמות איזה כיף לשוט איתך. אז אמרנו שדיברנו על 3 יציאות מהארון פשוט, ואז ההורים שלי, אני אפקס אותך, למרות שבדרך כלל אני לא מפוקס. אתה רואה, יש יותר גרועות ממך. אני אפקס אותך, ואני אגיד שדיברנו על 3 יציאות מהארון, שאם זה אחת הדת, היציאה השנייה זו... טושה. הקהילה, ההומו. והדרג, אז ההורים שלי באמת שאלו אותי ואמרו לי, את רוצה להיות אישה? ואמרתי להם, לא. ואז התחילו להגיע תוכניות הטלוויזיה, והייתי בבא לחדש לכם, והייתי בגולדסטאר. היית שם? מה, הוא סידר לך את הבית, חידשו לי את הבית, כן. כל הבית פה זה מושי. וואלה. כן. כשהוצאתי את הספר מחוברת. אז בבקשה. אז אנחנו היינו כנראה באותה עונה של הסלב. של הסלב, כן. גדול. למרות שאני לא אוהב לקרוא לעצמי סלב, אגב. לא, אנחנו לא סלב, אנחנו מסתכלים לאנשים בגובה העיניים מאוד. אני חושב שזה אחד הדברים של ההצלחה של סוזי, את יודעת? תסביר. כי אני לא תופס על אנשים. אני אומר לעצמי, אני ליאור, אני בא לשחק, לא יודע, לקרקס את האירוע, ומעבר לזה אני לא צריך שיקראו לי סלב, אני לא צריך, לא יודע, אני לא צריך את הטייטל הזה, אני רוצה להפך, אני רוצה שיותר חשוב לי, שיגידו לי בסוף ההופעה, וואו, היה מושלם, אימא לאיזה אנרגיות הבאת לי לשבוע. כן, כן. זה הרבה יותר חשוב לי מאשר להרגיש סלב. כן, כן, זה ריקני, יש בזה משהו מאוד ריקני. אפרופו סלב, אתה יודע בכמה תוכניות, יש תוכניות שאומרים לי, לא, את מוכרת מדי, זה לא מתאים, ויש תוכניות שאומרים לי, לא, את לא מספיק מפורסמת, אז זה לא מתאים. אנחנו הביניים. תקשיב, אני רואה פה את המלאך הקטן הזה, ואני חייב להגיד שזה כאילו נראה לי קצת מזכיר אותי. איזה יופי. כי מה? כאילו הילד הקטן, המתוק, התמים, כזה של המתחבא מהעולם, אל מול הכנפיים הגדולות שהיום הוא פרס, ובעצם השילוב של השניים. אתם קולטים את זה רגע? תראו את זה. וואו. כאילו זה הילד השקט, התמים שהיה בישיבה, היה פגוע והתעללו בו עם כל מיני הצקות וכאלה. לעומת מדהים. ילד הבוגר שפרס כנפיים אל העולם, והיום הוא לא רואה בעיניים. ומי שמאזין לנו עכשיו ברכב, או בהמתנה למשהו, אז אנחנו בדקה 34, הקטע שליאור מראה את המלאך, אם תרצו לצפות אחר כך. וואו, אירוע מכונן אחד,
שעשה לך, אתה יודע, אתה לא סתם קורא לסוזי בום, בום. אוקיי? תכף גם תסביר למה, אבל זה בום, כאילו אין אפילו מה להסביר. זה באמת חתיכת בום. אז תספר לנו על איזושהי חתיכת בום בשפה שלי ברוק'נ'רול, זה בעצם חתיכת רוק, סלע, שחטפת, ואיך התגלגלת משם. How did you roll from there? עד להצלחה. הרגע הכי קשה שהיה לך. תראה, הייתה לי סיטואציה מאוד קשה, לא אחת, אוקיי? היו לי מלא סיטואציות קשות, בסופו של דבר אנחנו צמחנו מהקושי. דרך אגב, אתה שומע את הגשם? כן. איזה רומנטי. אני אף על זה ברמות. איזה כיף. מת על חורף. וואו, איזה כיף. שתבינו, אנחנו באולפן פה סגור ככה, ושומעים את הגשם. כן. אז אני חושב באמת על איזשהו מקרה, אחד מיני רבים לצערי, אבל אחד שממש היה לי מאוד מאוד קשה. אני זוכר שיום אחד אני הופעתי באיזה מסיבת גן, מה זה מסיבת גן של ילדים או מסיבה בגינה? גננת שארגנה ערב לאימהות של הגן שלה. הייתה הופעה מדהימה וכיפית ופן, וזה כבר השנה השנייה שהלכתי והופעתי אצלן, וכשיצאתי משם, הגננת אמרה לי, התקשרה אליי ואמרת לי, סוזי, את לא מבינה, הבנות שלקחת והשתתפו בהפעלות שעשית, היא אומרת לי, אחת, היא חולת סרטן שהיא סיימה כימו. השנייה, זאת מישהי שהבן שלה נרצח בפיגוע, והיא רק השנה, כאילו היא רק סיימה את השנה, וזה האירוע הראשון שהיא יצאה מהבית. היא אומרת לי, יש עוד אחת שמה שלקחת אותה, שאת לא מבינה איזה נשים בדיוק לקחת, והשתמשת בהן להפעלה שעשית. ואני פתאום ראיתי אותן שמחות ומאושרות וצוחקות, והיא אומרת לי, אמא, את לא מבינה, סוזי, את לא מבינה איזה שליחות עשית, חבל לך על הזמן. אני כל כך התרגשתי מזה ברמות על, כל הגוף שלי היה צמרמורת. ואז סוף כל הופעה, כמו שתמיד אני עושה, אני הולך לשתות קפה, כזה מוריד לי את האנרגיות. יש אנשים שמעשנים. עדיין כסוזי? כסוזי, ברור. באירוע עצמו, או הולך לשתות קפה סיימתי את האירוע. מיקום אחר? כן, זה בית קפה בתל אביב. אוקיי. כסוזי בום. כסוזי אני הולך. כן, סיימתי את האירוע, אני ממשיך הלאה, אני לוקח את הקפה שלי, טק-אווי, וממשיך הביתה ומוריד את האיפור והכל. ואז באותו ערב אני כזה כולי בהתלהבות, ואני אומר, וואו, איזה כיף, איזה אושר מדהים. שאני יכול בזכות נצנצים, פאה ועקבים, לשמח אנשים ולנתק אותם מהיום יום הרע שהיה להם, או מהתקופה הנוראית שעברה עליהם, כזה. אני מגיע לאזור לונדון מיניסטור, ואני יוצר שם בבית קפה, בית קפה קבוע שהייתי לוקח ממנו קפה בלילה, כי זה פתוח 24/7, ואני יוצא מהרכב לכיוון הפגאז' כדי לקחת כסף ולשלם. עוצר רכב לידי. אומייגאד. עם 4 גברים שם. ואני שומע את הקריאה של איחיה קוקסינל, ואז פו! ככה עליי. פשוט הם ירקו לי על הגב, על כל הגב כזה, ואני מרגיש את היריקה שלהם עליי. אני מסתובב אליהם ואני אומר לו, תגיד לי, מה אתה עושה? מי אתה חושב שאתה? ואז הוא אומר לי, אוף, פה קוקסילה לפני שאני שובר אותך מכות. ואני אומר לו, תגיד לי, אתה בכלל יודע מי אני? ואז הוא אומר לי, אוף מפה עכשיו, יאללה, אוף. ואני בסיטואציה הזאת אמרתי לעצמי, ליאור, תהיה רגע חכם, אם עכשיו אתה תתווכח איתם, הם 4 עליך, הם גם ככה בשנאה עליך, רק על פי איך שאתה נראה, עזוב, תיקח את עצמך, תלך מהסיטואציה הזאת, כי זה יכול להיגמר רע. ואתה ממש לא רוצה לראות את עצמך עם פאה זרוקה וכל מיני פיצוצים כאלה. ואני נכנס שם לבית קפה בבושת פנים נוראית. ואני אומר לפקידה, לבריסטה שם, לאותה אחת שעמדה בקופה, אני אומר לה כזה, היי, אפשר קפה עכשיו, היא מכירה אותי, וזה כזה, היי, סוזי, מה קורה, מה העניינים וזה, מה, למה את ככה? אמרתי לה, לא, כלום, יש לך מפיות אולי רגע להביא לי? היא מביאה לי מפית, ואני לוקח את היד אחורה, ואני מנגב את היריקה שאני מרגיש שהיא נוזלת לי על הגב, והרגשתי כל כך מחולל באותו רגע.
ואז היא אומרת לי, מה להביא לך? וזה, מה, סוזי, למה את ככה? כי בדרך כלל אני תמיד מגיע, כזה מאוד הפי. ואמרתי לה, סתם, אנשים פה, חרות של אנשים. היא הביאה לי את הקפה, ואני לוקח את הקפה, ואני מנגב את הרוק שלה ממני, ואני הולך לרכב, ומתחיל לנסוע הביתה. וכל הדרך אני חושב על הסיטואציה הזאת, ואני אומר לעצמי, בונה, מה עשיתי לאותו בן אדם, שהוא פשוט החליט לעצור את הרכב שלו לידי, פשוט לירוק עליי ולקלל אותי. אני מגיע הביתה, ואני מתחיל להוריד את האיפור. אני מוריד את הריסים, אני מוריד את הפאה, וכל פעם שאני מעביר את המגבון כזה על הפנים, ולאט לאט מתגלה לי אור בסופו של דבר, ואני מוריד את הליצן הזה, אני אומר לעצמי, וואו, לא יודע, מה אני צריך את זה בחיים? כאילו, אתה ליצן, אתה ליצן למבוגרים כנראה. אתה רוצה את זה? זה מה שאתה צריך להיות בחיים? ופשוט ברצתי בבכי, באותו רגע, פשוט התפרקתי. ואני אומר לעצמי, בוא'נה, לפני שנייה, אני שימחתי עולמות של אנשים, ואני חוזר הביתה פשוט עצוב ובוכה. למה אני צריך את זה? ואני מוריד את כל האיפור, ואני מתקלח, ואני נכנס למיטה, מכסה את עצמי בשמחה, ואני פשוט בדאון רציני, ומרגיש שפשוט חיללו לי את הנפש ואת הגוף. 3 ימים אחרי זה אני צריך להתרגל להופעה, לאיזו מסיבה, והייתה לי דילמה. הייתה לי דילמה אם אני רוצה להמשיך בדבר הזה, אם אני רוצה ללכת ולהופיע, או לבטל את המסיבה. ואני תוך כדי אני חושב על זה, ואני אומר לעצמי, טוב, כאילו, אני לא מסוגל להרים את עצמי נפשית. בסופו של דבר, אני חייב ללכת להופיע, להביא את האנרגיות האלה לבמה, ואני לא יכול. ואני זוכר שזו הייתה איזו מסיבת רווקות, שממש הקלה רצתה אותי שם, ואני תוך כדי, אני אומר לעצמי, ליאור, אם אתה עכשיו לא קם ומתארגן להופעה שלך, אוקיי? זה אומר שאותו חלאה ניצח בסיטואציה, אתה נתת לו את הכתר והורשת לו את הכתר שלך בסופו של דבר, וסוזי, הדמות הגדולה מכולם, הבלתי מנוצחת שיכולה להיות, אתה פשוט ויתרת לו. להפך, דווקא זה שאתה תקום, תרים את עצמך, תתאפר, תלך תשמח את אותה קלה שממש רצתה להיות איתך בחברתך, אתה תנצח את העולם. ואתה תנצח את אותו הומופוב רע ומרושע שעשה לך את מה שעשה. ולהפך, דווקא תיקח את האנשים הטובים שאוהבים אותך, ותעצים את זה. וזה מה שעשיתי. איזה חמודה, איך רצית לשבור את כל הקרח הזה, כן, אבל לקח לי זמן, לקח לי את ההבנה הזאת, אבל אמרתי לעצמי, אני לא אתן לאף בן אדם, לאף אחד. איך אני אוהבת אותך. שיוריד אותי על הברכיים בצורה שכזאת, ולהפך, אתה רצית לירוק עליי? אני אצפצף עליי עם אמא שלך עכשיו, ואתה תראה את זה. וזה מה שעשיתי. וניצחת. ביג טיים. ואתה מנצח עדיין. ואני עדיין מנצח. כל יום מחדש. וכל יום, והיום, מי שיגיד לי קוקסינל, הומו, מצער הורים, יחר, היה מגעיל, יא דוחה, פאפאפא, אני אגיד לו, אמא, לך, אני אוהבת את המחמאות, תמשיך עוד, אני רוצה עוד, תביא לי עוד מלא כאלה, אני חולה, אני שרופה על זה. מצוין. ואז הם מתפוצצים עליי. הם מתפוצצים. מצוין. כן, כזה. אני לא אתן היום לאף בן אדם, ולא משנה מה הוא יגיד לי, לפגוע בי. ותמיד אני אמרתי, שואלים אותי תמיד ברשת, אומרים לי, סוזי, יש לך את כל התגובות הרעות האלה ברשת, איך את מתמודדת איתם? ומה אני אומר להם? אני אומר להם, תקשיבו, כל מי ששולח אליי חץ של שנאה, אני עוצר את החץ עם היד שלי, אני עושה פו ונשיקה, ושולח לו את זה באהבה חזרה. מדהים. אתה יודע, מה שאמרת עכשיו, זה בדיוק מה שג'ייק, שמן אינדיאני אמיתי, שהייתי אצלו במפגש של סווט לודג', אם אתה מכיר מה, אתה יודע מה זה סווט לודג'? זה אויל אינדיאני שנכנס, זה ממש סאונה אינדיאני טבעית, שנכנסים לאויל, הוא מחומם עם גחלים לוהטות, ונכנסים ומזיעים, ובפנים עושים טקסים אינדיאנים. משהו מדהים.
שווה לנסות, ממליצה לכם וממליצה לך. וואי, ואתה בא לשם עם סוזי הפאה. בום. אני נדלק, זה רק בעומר. סווטלונג'. אוי ובוי. אז בקיצור, אותו שמן אינדיאני אמר לי, כשמישהו ככה מעציב אותך, פוגע בך, שולח לך חץ של רעל, just tell him, I bless you, you son of a bitch. Exactly. זה בדיוק מה שאתה אמרת בדיוק זה. בשפה שלך, מקסים. את רואה? ההוא אינדיאני ואני בכלל מדרום תל אביב, ושנינו בסוף הבאנו את אותו. מה בדרוזי? וואי, היא לא תרפה לדרוזי הזה. כן, אבל זו המטרה, דעת שאחרי שאני מספר את החלק הזה בהרצאה, אז... אתה מספר את זה בהרצאה? כן, את זה אני מספר בהרצאה. למה לא אמרת? הייתי שמה מוזיקת שטיח, משהו. לא צריך, עזבי. ואנשים, הייתה אחת פלאס סייז, אני אקרא לזה, ניגשה אליי בסוף, ואמרת לי, סוזי, אני חייבת להגיד לך, את נתת לי כוח והשראה, זה יופי. כי אני עוברת משהו אחר אמנם, ואמרתי לה, מה? ואז היא אומרת לי, תראי, בגלל שאני שמנה וזה, וצוחקים עליי ולועגים עליי וכולי, אמרתי לה, ממי, להפך, הם יגידו לך, היא השמנה, תגידי להם, נראה לכם, כפרה, מרוב שאני מושלמת, יש ממני הרבה. אמרתי לה, להפך, תגידי להם, הגברים מתים עליי, כי ככה אני מזרן קפיץ עם נשמה, והם חולים עליי. אמרתי, תקרקסי להם, ואז הם יראו שהם... לא מזיז לך. בדיוק, זה לא מזיז לך, את לא נפגעת מהם, והם פשוט ימשיכו הלאה. ממש. וזה בדיוק מה שאמרתי להורים שלי, וזה בדיוק מה שאני אומר לעצמי, וזה בדיוק מה שאני אומר לך, וגם למאזינים שפה. You walk the talk, כאילו, אתה לא סתם עוד איזה מישהו שבא ומספר איך לנצח בחיים, אלא אתה באמת עושה, אתה וסוזי, היא גם בפני עצמה, לדעתי כבר יצרת ישות, זה לא רק שאתה משחק את סוזי. צריך להביא לה תעודת זהות ודרכון נראה לי בקצב הזה. כן, זה ישות בפני עצמה, כי אני פגשתי אותך היום פעם, אוקיי, בוא נתוודא, אני מכירה אותך רק כסוזי, עד היום. וזאת פעם ראשונה שאנחנו מדברים כליאור ופז. וזה שונה לגמרי. וזה שונה לגמרי. אמרתי לך. בהחלט. אבל עדיין, לליאור יש את הקסם, לסוזי יש את הקסם, ואני יכולה לראות גם את הלינק הזה בין שניכם, מן הסתם, כי זה אתה, גם שאתה משחק דמות, גם כשאנחנו משחקים דמות, בכל מחזה עושה, אנחנו מביאים את עצמנו לתוך הדמות. אז בוא אני אגיד לך משהו מעניין על הדבר הזה. יאללה. יודעת, שואלים אותי תמיד, תגידי, מה קורה אם נגיד את לא רוצה להופיע, אין לך כוח, אין לך חשק, את בדיכאון, את חולה. שואוביז, זה נכון? עולם השואוביז. ואז, מה קרה? הייתי בזוגיות 10 שנים עם אותו בן אדם שבדיוק יצאתי מההורים שלי, בגללו, מהדירה וכזה. כן. וואו, 10 שנים. אז היינו 10 שנים ביחד ונפרדנו. ואז, מה קורה? את בדיכאון, ורע לך וקשה לך, ואת לא רוצה לצאת מהמיטה והטישו, כי את בוכה כל היום. ואז, יש לך הופעה בערב. ומה את עושה? וזה מאוד קשה. זה מאוד מאוד קשה. נכון. היו לי מצבים שאני בכיתי כל הדרך, הגעתי להופעה, פתחתי את הדלת, המוזיקה התנגנה, פתאום בום! הלו! מתפוצץ. How are you? טק, נגמרת ההופעה, סגרתי את הדלת. חוזרת לפקוד. פאף. כן. ואז את בוכה. מה זה, היו לי הופעות שאני מאחורי הווילון בוכה, ואז עושה קאט, בום, מסכה. ואז את מבינה. זהו. את מבינה מה אני מספר. זה כל כך קשה. זה קשה ברמות, אבל, אני אגיד לך מה הקטע, ואז אמרתי לעצמי, ליאור, איזה מזל שיש לך את סוזי בום, ואני אגיד לך למה. כי אני בזכות הדמות הזאת משמח אנשים ומקרקס את העולם, נכון? ואז אמרתי, בונה, אתה עכשיו יכול לקום, להתארגן, להתנתק מהעולם, גם אתה עם עצמך בסופו של דבר. נכון. להתנתק מהעולם ולחיות את החיים של סוזי. איזה יופי. היא מצילה אותך. נכון, וזה מה שאמרתי. אמרתי איזה קטע שפתאום סוזי גם משמחת אותי ולא רק את כל העולם. מדהים, מדהים. שזה בעצם זה אני, את מבינה? זה כן. כאילו פסיכולוגיה, לא יודע, צריך כאילו תואר רק על זה. קורה לך לפעמים בבית שסוזי מצילה אותך? לא. לפני שאתה יוצא להופעה? לא, מה יכול להיות כמו מה? לא יודעת. לא. אוקיי. אז בעצם ביקום הפיזי, שמאלץ אותך לצאת לעבוד, כי זה העסק שלך, ואתה צריך לעבור לסוזי, לעשות את הטרנספורמציה הזו. את ההפי, כזה. זה כמו שאומרים בדרך כלל, שכשאין מצב רוח ואנחנו מבואסים, אנחנו צריכים ממש ללכת מן החוץ
אל הפנים. נחייך בכוח, תחייך בכוח, ובסוף באמת יבוא החיוך. נכון. יבוא החיוך. כמו הרבה נשים באורגזמה, סתם. שמזייפות. זה לא התחום שלי. זה התחום של סוזי. אני לא יודעת. אני מאוד שומר על פסון. כן. בוא נגיד ככה. שומרת. ובוא, קודם כל תודה על השיתופים המדהימים. מה, באהבה ענקית? לא מובן מאליו. אני חושב אני מתאהבת בך מרגע לרגע. לא, אני אגיד לך למה, כי אני חושב שבסופו של דבר מהמקום המאוד נמוך שהגעתי ממנו, למקום היום המאוד שלם גם עם עצמי שהגעתי אליו, אני חושב שאני יכול לעזור להרבה אנשים שוואלה, יכולים לשמוע את זה עכשיו ולהגיד, בוא'נה, זה יכול לתת לי כוח. נכון. הסיפור שלו נותן לי כוח, אני לוקח מהסיפור שלו משהו אחר, אומנם נגיד כמו אותה אחת שהיא פלאס סייז, שאמרתי לה, פאק איט, כאילו, מה את סופרת אותם בכלל? אז דווקא אני מאוד שמח לעזור, אם זה אפילו לבן אדם אחד, לא אכפת לי, אבל עזרתי, מבחינתי שיחקתי אותה. לגמרי. כל המציל נפש אחת מישראל, מציל עולם כאילו ומלואו. הציל, לא, בדיוק. לגמרי, לגמרי. אני חוויתי את זה הרבה שנים עם מחוברת, ואני חייבת להודות שבשנה האחרונה התחלתי קצת לסרב להופעות, למרות שעכשיו אני חוזרת לזה, כי אחרי המון שנים שעשיתי את זה, זה לא משנה התוכן שונה בינינו, אבל עדיין אנחנו עושים את אותו דבר, נותנים השראה ומחזקים אנשים אחרים מההתמודדויות שלהם. כל כך הרבה אמרו לי, שאבתי ממך כל כך הרבה אנרגיה, שאבתי ממך כוח, שאבתי, אני שואבת, שאבנו. כל כך שאבו אותי, שנשאבתי. נכנסתי לחור שחור. אני אומרת האמת. האמת. והיום שאלת אותי, איך שבאת פה לאולפן, שאלת אותי, למה את עושה את הפודקאסט? אז אני החלפתי את הבמות. הבנתי. לפה. כי בבמות נשאבתי מדי. אבל עשיתי את זה המון שנים. עכשיו אני מרגישה שאני יכולה לחזור לזה. אז פה אני נותנת לך טיפ. אנחנו צריכים ללמוד גם לשמור על האנרגיה שלנו. אנחנו צריכים ללמוד לשמור גם על האנרגיה שלנו, כי אנחנו עדיין ממשיכים להתמודד. נכון. אוקיי? ולא להישאב יותר מדי, וקיצור, הבנת. לא יודע, אבל אני כיף לי בהופעות. זה כיף, זה מדהים, זה מדהים. ואחר כך שאנשים באים ואומרים כמה זה השפיע על החיים שלהם, בשביל זה אני עושה את זה. אבל כשבאים ואומרים לי, אני מעריץ אותך, זה דווקא עושה לי לא טוב. אני אומרת, אני לא רוצה את ההרצה. מספיק שתגיד לי שעשית איזשהו שינוי, זה נגע בך איפשהו, זה מה שעושה לי את הסיפוק. והטוב, כי אנחנו לא עושים את זה בשביל אגו. אתה עושה את זה בשביל אגו? ממש, אני לפני רגע אמרתי לך שאני לא רוצה להיות סלב. בדיוק. זה ממש לא מעניין אותי. בדיוק. וסוזי בום, איך בנית את הדמות הזו? איך בניתי? לא יודע, זה התחיל כזה הופעה, והתגלגל, וצמח, ועוד כתבה, ועוד עיתונות, ועוד טלוויזיה, ועוד יוטיוב, ועוד מדיה חברתית, וזה פשוט צמח. ואמרתי לעצמי, טוב, נחמד הכל טוב ויפה הופעות, אבל יאללה, בוא נפתח עוד משהו, כאילו אם אתה כבר יזם קטן, בדיוק. אז בוא ניזום עוד דברים, ובוא נייצר עוד דברים, ואז החלטתי לפתח ליין מוצרים תחת הברנד של סוזי בום קוסמטיקס. מטורף. שזה כאילו הכי הרוק'נ'רול של העסקים. לקחת את הקושי ומינפת אותו למשהו מטורף. ברנד של מוצרי קוסמטיקה. נכון, והכל גם מיוצר בישראל, אז אני עוד יותר שמח. רגע, זה עדיין, כן? איפה? זה קיים. אז תעביר לי את הלינק למי שרוצה לרכוש. SuzyBoomCosmetics.com. יפה. כזה. מדהים, אז אתה ממש איש עסקים, ליאור. אתה איש עסקים. יזם. אז זה מה שאני אומר, אז אני פשוט פתחתי, אני זוכר שהמוצר הראשון שהשקתי, זה היה לפני איזה 8 שנים בערך, פלטת צלליות, כי אמרתי לעצמי, אוקיי, מי כמוני שמתאפר ב10 קילו איפור כל פעם. ועושה גם פינות הדרכה בערוץ האופנה, ובחיים הטובים, מה זה? אני הייתי רואה צופה צמודה שלך. אז כן, אז אני יכול להשתמש באמת בטיפים של האיפור. אז אני אמרתי, טוב, מי כמוני באמת מבין באיפור ושם איפור כל יום, כל הזמן. נשים. נכון. אבל גם סוזי, וסוזי יודעת. ולכן התחלתי במוצר חדש, כאילו מוצר ראשון בעצם, שזה פלטת צלליות של 6 צבעים ו4 צבעים, ואז השקתי את המוצר השני, שזה קרם ידיים, והמוצר השלישי, שזה אודמים. איזה יופי. התחלתי ב5 צבעים, עליתי ל11 צבעים כבר,
השקנו עכשיו קרם גוף, חמת שהייה. מה אתה אומר? כן, והכל מיוצר בישראל. ואם אני רוצה לרכוש, אני צריכה להיכנס לאתר, וזה לא בסופר פארם או משהו כזה, איפה אני מוצאת את זה? אני אגיד לך מה הבעיה בסופר פארם, את מבינה? הנה, נגיד בעיה. כאילו, כי לא ידעתי על זה עד היום, זאת אומרת, משהו פה בעסק צריך עוד יותר לפרוץ, כדי שכולנו נשמע על המוצרים שלך. תראי, אני מאוד אשמח שהוא יפרוץ, אני לא מחפש להיות שנל עכשיו, אבל אני כן מחפש להיות מותג בוטיקי, ואני מאוד שמח בחלקי גם בדבר הזה. לגבי סופר פארם וניו פארם וכל מיני כאלה, ניו פארם זה ישן, זה בי. הייתי מת להיכנס אחת הרשתות האלה. אממה, זו בעיה. כי אני מלכת דרג, ובשבילם אני קוקסינל. לא. את אומרת. גם היום? ברור, דווקא היום, הגזמת. מה, אנשים כאלה מקובעים עדיין? מאוד, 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 כן. אני מוכנה לבוא איתך לפגישה עסקית. בואי. אני אבוא איתך לפגישה עסקית. הם יזמינו אותי לאירוע חברה שלהם, אבל... אבל הם לא יכניסו את המוצרים? נכון. ניסית? דיברתי, כן. ואין סיכוי. זה מרתיח. עכשיו, אין הבדל בין זה מרתיח אותי. כוכב רשת כזה או אחר לביני, בסופו של דבר, כי יש כוכבי רשת ישראלים שהמוצרים שלהם... אם היה לי סופר פארם, הייתי עפה על זה, להפך, דווקא בגלל שזה ליין של דרג קווין. נכון, אז בשבילם זה קוקסינל, וזה לא מתאים, ומי יקנה, ומה פתאום, וזה דרג קווין, ואני אומר להם, להפך, דווקא אני כל כך... מבין באיפור, שאני יודע מה טוב ומה לא. אתן הכי מבינות באיפור, הלוואי שאנחנו אנשים היינו יודעות לשים צלליות כמו שאתם. יודעת כמה פעמים אני שם איילינר, ובנות אומרות, יואו, סוזי, איך אתה עושה איילינר? אימא'לה, אני לא מצליח. איך את מדביקה ריסים בשנייה וחצי? אני כזה, כזה. לא, אתם אלופות, ואני מכירה עוד דרגיסטיות, ואתם... זה בגנים אצלכם, כאילו זה ב-DNA. מבינה? ואתה בכלל אקספרט בזה. אז כן, אז השקתי מוצרים, ובסופו של דבר אני מוכר את זה רק אצלי באתר. וזה בסדר, אוקיי, אני אומר לעצמי, נחמד. אם אני אגיע לפארמים, זה לא רק בשבילי כבוד מאוד גדול, אלא זה גם ניצחון מאוד גדול, וזה גם אמירה שלהם כלפי הציבור בארץ. לבוא ולהגיד, כולם אותו הדבר, ובאמת כולם שווים, ולא רק סיסמאות כאלה של סובלנות, קבלת האחר, שוויון. אבל אחרי זה כשהדלת נטרקת, אומרים יאללה, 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 לא מעניין. לא יומן, we gotta fuck the system. Yes. יש חברות שהצעתי להם שיתופי פעולה, על איפור נגיד, ואמרו לי, ככה, באלגנטיות, אמרו לי, לא, זה יפגע בקהל שלנו. יפגע, לא יומן. אמרתי להם... אבל אחר כך לערב גלה שלהם, הם כן יזמינו את סוזי. הם יזמינו אותי והם ירצו את סוזי בסמלה הכי מעלפת, והכל בשביל התמונות ובשביל האילוז'. לא יומן. כן, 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 אמרו לי. לא יומן, זה אבסורד, זה כאילו אוקסימורון. טורף, אבל בסדר. מעצבן. בגלל זה אני תמיד אמרתי, שאלת אותי איך בניתי את סוזי? ב10 אצבעות שלי. בלבד. בנית את העסק שלך ב10 אצבעות. סליחה שאני אומרת את זה, אבל זה עסק. זה כבר מפעל, סוזי בום. איזה מחמאה. בטח, ברור, ברור. אני כאן בשביל להרים. אנחנו. למה שלא תפתח חנות? יש חנות אינטרנטית. נכון, חנות אינטרנטית, אבל חנות פיזית. למה? לא, נכון, נכון. היום חנות אינטרנטית. הכל באינטרנט היום. נכון, נכון, לגמרי. אז העסק הזה כולל, קודם כל, סוזי, היא העסק. והיא השמש, וממנה יוצאות קרני שמש של כל מיני מוצרים שלך. אחד מהם זה הליין קוסמטיקה. השני מה? מרצ'נדייז, מניפות, ספלים, חולצות. שזה גם בחנות האינטרנטית? כן. מה עוד? השקתי עוד מוצר חמוד שאני עף עליו ברמות. ברכה... איך לא שלחת לי את התמונות של המוצרים שלך, את החנות? הייתי מראה עכשיו. כי אני לא רוצה. אתה לא רוצה? לא, אני צנוע. סתם, לא יודע, לא חשבתי על זה בכלל. יש לי משהו מאוד חמוד ברמות על, שזה נקרא ברכה חגיגית, שאפשר להזמין ברכה לאיזה מישהו. נגיד סתם, לא יודע, מישהו יצא... שסוזי בום עושה, נגיד מישהו עכשיו יצא מעזה, וחברה שלו רוצה לשלוח לו ברכה. גדול, גדול. אז היא רושמת לי, וואי, סוזי, הבן זוג שלי גולן, הוא יצא מעזה, ובא לי שהוא יציע לי כבר נישואים. אני רוצה שתכיני לו ברכה. ואז אני ישר כזה, אני פותח את המצלמה, ואני כזה,
גולנצ'יק מאמי, הלו, כאן סוזי בום, אני שמעתי שחזרת עכשיו מעזה, אז קודם כל תודה לך ששמרת עלינו, ועל חברה מקסימה שלך, שהיא כבר ממש מדגדג לה האצבע, והיא ממש רוצה מסיבת רווקות עם סוזי בום, אני לא רומזת לך כלום, אבל תיקח בחשבון את מבינה? וזו הברכה החגיגית שאני עושה. גדול. כמה כזה דבר עולה? 150 שקלים. מה, זה כלום. כן, זה חמוד. טוב, אני צריכה לשבת איתך, אל תמחור. וואי, אני גם זולה, את אומרת? מאוד. מה זה 150? לא, אבל בא לי כן, אבל בא לי שבאמת לאנשים... שזה יהיה נגיש. כן. גם 300 זה נגיש. לא, אבל בא לי כזה באמת נגיש. בא לי שיהיה להם את זה. אז תתני בחינם. לא, בכל זאת אני צריך להתאפר וכאלה וזה לדבר הזה. אז הברכה... בלבלתי אותך עם הכסף, עם הסכומים. הצלחתי לבלבל אותו. כן, 300. אז ברכה חגיגית זה חמוד. נכון, זה חמוד. זה מהמם. נכון. זה מקסים. נגיד סתם, עכשיו, מי שרוצה לשלוח לך מתה לחג לראש השנה, והיא רושמת לי סוזי, אבל בא לי שהיא תכין קציצות, כזה. רבקה, כפרה עליי. לאמא שלי יש... לא, אוי, אני לא אעשה ספוילר, אבל לא נורא, אני אגיד לה לא להקשיב לפרק. נו, מה? לאמא שלי יש יום הולדת, אני מזמינה אצלך ברכה. אז אני אומר... בסוף אני אפשוט רגל, כל אורח שבא לפה, אני סוחרת את שירותיו. ועוד היא אמרה לי 300 שקל, בכלל הרווחתי עכשיו. אני 150. ויקום המלפפון והעקב הגנן. לגמרי. אז מה אם רוצה לחמותה? לא, זה כזה כאילו, רבקה, חג שמח, מאמי, כנסו זיבום, תקשיב לי טוב, שמעתי על הממולאים שלך, את חייבת להכין, אבל את לא יכולה להבריז לנו ככה, אני באה לאכול. וזו הברכה החמודה, ואז היא גם שמחה וגם מאושרת, וגם מעבירים את המסר שבסופו של דבר רוצים. מהמם. אז נמשיך לעוד מוצרים או שירותים שאתה נותן בעסק שלך כסוזי בום. אז כן, מסיבות רווקות. נכון, מסיבות רווקות, ימי הולדת, ערבי גיבוש, ערבי חברה, סוויט 16. אם מסיבת רווקים בנים יזמינו אותך? אני לא אלך לבנים. טוב מאוד. אני לא אלך אני כי... דואגת. כן, בדיוק, יפה. כי את לא יכולה לדעת מה יש שם. בדיוק, מה הם רוצים. אתם אי אפשר לסמוך עליכם. בנים סטרייטים שיכורים, ביג נו. יפה. שעת סיפור לילדים. אני רוצה לדבר איתך על זה. מה? איפה זה, באיזה קונסטלציה? איפה זה פוגש אותך? את יודעת שבטקסס הוציאו חוק, לא מזמן, עשינו על זה פרק בפודקאסט שלי עם שלומי קינן, במלחמת התרבות, הוציאו חוק שאסור לדרג קווינס להקריא סיפורים לילדים. למה? משהו מטופש, כאילו שזה מסוכן, ואסור לחשוף אותם לזה. היה על זה בלגן גדול. את יודעת למה זה מסוכן? למה? כי פתאום הציפורן לא תעוף. כזה, מטופש לגמרי, כמובן היו הפגנות נגד זה והורידו את זה. גם בארץ אנשים יצאו עליי, זה שעשיתי שעת סיפור לילדים, אמרו לי, למה ילד צריך לראות דרג קווין? הבעיה היא שאנשים חושבים, לצערי הרב, שדרג קווין זה רק מיניות. בדיוק. עכשיו נכון, זה טעות, זה לא נכון. תקחי את מלכות הדרג 30 שנה אחורה, אז אולי זה היה כזה, את יודעת, במועדוני גייז, ששם היה אפשר לדבר על הכל. זלמן שושי, אבל היא טרנסית. זלמן שושי, כן. אז נכון, אולי לפני 30 שנה במועדוני גייז, אז הכל היה שם מאוד מחתרתי, והיה אפשר לדבר על מיניות בצורה כל כך מוחצנת, ומוגזמת. היום זה אומנות, נכון? היום אנחנו כל כך גם מתאימים את זה לקהל בסופו של דבר. מן הסתם למסיבת רווקות אני אדבר על סקסולוגיה, אבל אם אני עכשיו הולך להופעה בחתונה, או אני עושה סוויט 16, אז מן הסתם ההפעלות יהיו גם מותאמות, וגם התוכן והמלל יהיה מותאם. בדיוק כמו שתמיד אני אומר, כל שחקן, לא משנה מה, שחקן עכשיו יכול עכשיו לדבר על הצגה על סקס, בבימה, אבל רגע אחר כך הוא עולה ביום שבת בצהריים ומשחק הצגת ילדים. נכון. אז למה אצלו זה בסדר ואצלנו זה לא בסדר? למה אני יכול לעשות עכשיו מסיבת רווקות ולדבר על סקסולוגיה, ואחרי זה לעשות שעת סיפור ולהקריא סיפור לילדים? שאלה טובה. ואז הם אומרים, אז למה צריך את כל המוחצנות הזאת? אז אמרתי להם, זו דמות. וילדים מסתכלים עלינו כתיאטרון, אתם המבוגרים, אתם יש לכם חשיבה מעוותת. הראש הכחול שלכם מקמפרס את זה. נכון. ואז בגלל שאתם חושבים שזה מיניות, אתם משליכים את זה עלינו. אני מגיע לשעת סיפור לילדים, ואני אומר להם, שלום ילדים, מה שלומכם, יאללה. להפך, אתה משמח אותם. נכון, בואו נקרא, היום אנחנו מקריאים את הפיל שרצה להיות אחי. מי מכיר את הסיפור? ואז כזה, אני כזה. ואז אני אומר להם, ואני מתחיל להקריא את הסיפור, ואני אומר להם, איזה צבע הייתם רוצים שהפיל יהיה? מה אתם אומרים? יאללה, ילדים, בואו נשמע אתכם. ואז אחד אומר סגול, אחד אומר אדום, אחד פתאום אומר בלק. זה חמוד, מידה אנגלית. גדול. ואז אני אומר, איפה המיניות? איפה בדיוק? מה? למה? פשוט עשיתי סריה שלמה אצלי בסטורי באינסטגרם,
איך התחלתי את השעת סיפור, מה עשיתי איתם, ובסוף הבאתי להם דפי יצירה, והם צבעו את הפיל שהם רצו להיות בעצם, ועשינו איתם תמונה ביחד. זה ממש הפעלה. ואז כל המלעיזים והמוצאי דיבה סתמו את הפה ולא ידעו מה להגיד. ואמרתי להם, לפני שאתם עם היד קלה על ההדק, שנייה תנשמו ותסתכלו מה קורה. יפה. כזה. יפה. גם את זה ניצחת. ביג טיים. בחיבוק ובאהבה. ובסוף הם כנראה גם חיבקו אותך. לא יודע, אם ההורים המבוגרים האלה שמתלוננים יבואו, יחבקו אותי, אבל אני לא צריך אותם. כן. וואו, חזק. אז אם אני רוצה לשאול אותך בעצם, איזה טיפ או תובנה הכי חשובה שאתה יכול לתת ליזמים פרטיים כמוך, אנשים שהם העסק של עצמם, והם יזמים. איזשהו טיפ. מתוך העסק שאתה עשו זיבור. הטיפ הכי גדול שאני יכול לתת, זה שירות 200% ללקוח. אתה שם את הזרקור על שירות, אתה אומר. ביג טיים, כמובן שהמוצר צריך להיות טוב. שירותיות אולי. המוצר צריך להיות טוב. אני רגע מוציא את זה שהמוצר הוא טוב. בהנחה שהמוצר שלכם הוא טוב. נכון, שירות. אז קודם כל לשאוף למוצר טוב. נכון. אבל בסדר, זה כבר, לא לצאת לאור בלי מוצר טוב. לא, כי כאילו אל תלך על בינוניות, ואל תנסה גם לחסוך. אוקיי? נגיד סתם דוגמה. אני מחלק מתנות באירועים. יפה. אני תמיד שם. איזה? כל מיני, נגיד, כל מיני מרצ'נדייז שלי, נגיד מהקרמים שלנו, מהאודמים שלנו, כזה. יפה. מהמותג סוזי בום. ותמיד אני שם איזה מתנה 2 כזה בצד, בנוסף. אני אומר, יאללה, שיהיה. נגיד אם... לבריאות. הנה, זה מתחיל לי עכשיו. כן, מהחתולים, אוי. הנה, אנחנו בסיום. יש לו אלרגיה לחתולים, ויש לנו חתולים פה. כן, ואני כזה נשאר נלחצתי, ואמרתי לעצמי, אומייגאד, בוא נעשה את זה מהר, לפני שיהיה לי התקפת אלרגיה, והנה זה מתחיל. אז אנחנו מסיימים. ואז אני שם באמת 2-3 מוצרים כזה בצד, ואני אומר, אם פתאום, לא יודע מה, מישהו יבקש, מישהו ירצה, מישהו יגיד לי, סוזי, בא לי גם מניפה שלך, שאני בחיים לא אגיד לו לא. אין דבר כזה. וואלה. אני אומר, מה, בשביל 15-20 שקלים עלות, נראה לך אני יכול להגיד לבן אדם לא? אין מצב. יפה. אז זה משהו אחד. נגיד עכשיו, בזמן המלחמה, קרה מצב, או בזמן הקורונה, שבנות אמרו לי, וואי, תקשיבי, וזה סוזי, ואנחנו סגרנו, אבל אני דוחה את החתונה, נגיד, לעוד חצי שנה. יש מצב לקבל את המקדמה חזרה? אני אומר לה, ברור. אבסולוטלי כן. למה? למה? כי קודם כל היא לא אשמה. כן. היא לא אשמה שהאירוע שלה נדחה בגלל מלחמה. אז אני אומר, אם אני עכשיו אהיה באמת לב טוב וגדול, ואני אחזיר לה, עוד חצי שנה היא תזכור לי את זה. נכון, יפה. ואז היא תחזור. וגם אם היא לא תחזור, היא תזכור אותי לטובה. נכון, שזו השירותיות. נכון. וכי בסופו של דבר אנחנו בונים את העסק שלנו עם שירות טוב, אנחנו משקיעים בעסק שלנו בפרסום. once לקוחה אחת הרסת לה, היא תלך ותפיץ עליך הדברים. נכון. אז כאילו, למה? בסופו של דבר, כולנו בישראל, וזו מדינה קטנה, ואנחנו מכירים אחד את השני, וכזה. כן, עולם קטן פה. אז בואו לא נהיה רעים. זאת אומרת, במילים אחרות, אתה אומר, תהיו שירותיים, ואל תאכזבו את הלקוחות. אבסולוטלי. זאת אומרת, תהיו שם, תהיו טובים. כמובן, עם היד על הדופק, את יודעת, אי אפשר עכשיו, אבל כן. ברור. זה חשוב מאוד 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 מאוד. יפה. מה הטיפ הכי חשוב שאתה יכול לתת ללקוחות שלך? להקשיב לי. פשוט לא, אני אגיד לך למה, אני מתה על השאלה הזאת, כי כל פעם אתם מביאים לי תשובה מקורית, עכשיו אתה נתת כן, נתתי תשובה מקורית? לא, אני אגיד לך למה, כי זה קרה לי היום. מה? מעניין. היה לי לקוח שרצה יום הולדת 60 לאמא שלו. אוקיי. ואני אמרתי לו, תקשיב, אתה מזמין את הקהל שלך, נגיד, ל7:30, אני צריכה להתחיל את ההופעה גג, הכי מאוחר, ב9. לא, סוזי, אני רוצה שתתחילי את 9:30-10. אמרתי לו, ממי, תקשיב. מאוחר, לא? בנות 60, כפרה עליך, אתה לא יכול לסחוב אותם יותר מדי. לא, התעקש. אמרתי לו, טוב, בסדר. עכשיו, אצלי, זה לא לקחת תיק ולצאת מהבית, אני צריכה להתאפר. בטח, זה שעות. אז גם אם הוא יגיד לי עכשיו תקדימי, זה לא יעזור. ומה קרה? בסוף הוא מתקשר אליי ב8:50, ואומר לי, בבקשה, תקדימי. אמרתי לו, ממי, שכח מזה, אין. אני לא יכולה. אני מתאפרת, אני בדיוק מדביקה ריסים.
ואז הגעתי באמת ב9:30, כזה 9:35, כי הוא רצה 9:30, 10 הוא רצה. כן. ואז הוא אמר לי, וואי, כפרה עלייך, תאמיני לי, הייתי צריך להקשיב לך. אמרתי לו, תקשיב, יש לי את הניסיון המטורף של שנים על גבי שנים של אירועים, אני יודע מתי הקהל מגיע, מתי החוגגת צריכה להגיע, מתי האוכל נכנס, מתי ההפעלה נכנסת. מתי מתעייפים לפי הגיל וכולי. את לא יכולה להביא קהל ב4 ולעשות הופעה שלי ב11 בלילה. אז זה טיפ חשוב מאוד, מה שאתה אומר. בדרך כלל, תקשיבו לאנשי המקצוע. בדיוק, אמרתי אתם כבר לוקחים איש מקצוע, לוקחים פרפורמר, ובכל תחום, תקשיבו להם. בשביל זה אתם משלמים. נכון. אתם פניתם לאיש מקצוע. אחרת תופיעו לבד, וזהו. אז אני אומר להם, תקשיבו לי, באמת, אני אומר לכם, ואז סתם נגיד דוגמה, אם פתאום, כאילו, הם אומרים לי לא, ומתעקשים, אני אומר להם, תקשיבו, אני מחויב מבחינתי, מבחינה מקצועית שלי, להגיד לכם מה נכון לאירוע שלכם. אתם מתעקשים, אתם רוצים משהו אחר, אין לי בעיה לזרום איתכם. אבל, קח בחשבון שזה, זה וזה, לא נכון לך. אחרי זה שהוא יחליט, ואז אני מתה על זה, ואני אומרת לו, אתה רואה, אמרתי לך. חולה על זה. זה הכי כיף. משפט מוטו שאתה הולך איתו כל החיים? וואי, יש לי, תלוי למי, את יודעת. לי עכשיו. לך עכשיו? למאזינים. לכו עם האמת שלכם עד הסוף, כי רק ככה אתם תצליחו. ולא משנה מה הרעשי רקע שיגידו לכם ברקע, לא להקשיב, תלכו עם האמת שלכם, אם אתם מתמידים בעשייה, אתם פשוט מצליחים, או אולי לפעמים זה ייקח קצת זמן, אבל בסוף אתם תצליחו. נקודה. אם אני הייתי היום מקשיב לאנשים, והיו אומרים לי, מה, אתה עושה הופעות דרג, אתה מתחפש לאישה? אם הייתי מקשיב להם והייתי נעלב מזה ונאטם? לא היית פה היום. הייתי אולי איזה... כסוזי בום. סוכן ביטוח. כן. ומשתעמם, אומייגאד. נכון. והיום אני יכול להגיד שאני קם בבוקר כל בוקר, ואני מודה לעולם על העבודה שיש לי, על זה שאני משמח אנשים, ועל זה שאני נותן אור, אהבה ונצנצים בעולם הזה. אבל אגב, אני רוצה רק כוכבית קטנה, הגשם, איזה כיף הגשם, חבל על הזמן. מי שישמע את זה עכשיו באוגוסט, הוא יגיד, איזה גשם, חומים מבחוץ. אז תדעו, אנחנו כרגע בגשם, רק מסכנים החיילים והחטופים. כשאני אומרת, אני אוהבת את הגשם, אז אני נזכרת בחיילים ובחטופים. שכחתי כבר מה רציתי להגיד. מה התחלתי להגיד? אני לא זוכרת. לא נורא. אז טוב, אז דיברתי על הצלחה והתמדה אני אזכר בהמשך. לא נורא. אז לקראת סיום, אני רוצה להכתיר אותך גם לרוקנרוליסט של העסקים. אתה גם רוקנרוליסט של העסקים. זה מונח שגיל קופץ' טבע כאן, אז מאז אני הולכת איתו. ובתור אחד שכזה, השאלון הקצר... השאלון קצר? ברור. השאלון הקצר והקבוע. מה החלום העסקי שאתה מרייר עליו ועדיין לא מימשת? וואו, לפתח חברת קוסמטיקה ענקית שתהיה בבעלותי. מעולה. במותג, סוזי בום? לא בהכרח, יכול להיות המותג שלי, יכול להיות מותג אחר גם, לא חובה, אני המנכ"ל. כן, והיזם והמייסד. והבעלים. מנכ"ל, בעלים. יש מנכ"לים שהם שכירים, אתה יודע. לא, אני הבעלים. אז לא אוקיי, בעלים. אתה מה הטיפ שלך איך להתנהל בימי מלחמה? מלחמה ותקווה בימים האלה. אני אגיד מה שאני עשיתי, האמת. אני יומיים ראשונים ככה הסתכלתי במדיות, לאחר מכן התנתקתי מכל מדיה אפשרית. אני לא מצליחה להתנתק. מחקתי את הטלגרם, לא נכנסתי... לא, טלגרם לא, אבל טלוויזיה. לא נכנסתי לטלוויזיה, ראיתי רק וויינט כותרות ראשיות, את 4 הראשונות, וזהו, רק כדי להבין מה קורה, ופשוט התנתקתי. ועד היום ככה? מהכל, עד היום. וואו, הנה. היידה. לשאלה הבאה, אנחנו שומעים פשוט ברקים ורעמים. מה תגיד לאלוהים בשנייה הראשונה שתגיע שם לשער למעלה? אני יכול להגיד מה אמרתי פעם לאלוהים בזמן שהייתי בישיבה. אמרתי לו, אלוהים, אם אתה לא אוהב הומואים, אז למה הפכת אותי להיות הומו? כי באותו גיל 16 למדתי בישיבה, והתפללתי כל יום, ואמרתי, אל תעשה אותי הומו, אני לא רוצה, אל תעמיד אותי בפני המבחן הזה. וואו. אז אני יודע שאני כבר דיברתי אליו כבר עכשיו, וזה לא עזר לי, לצערי הרב. למה לא עזר? נראה לי שעזר מאוד, ואולי הוא כבר אוהב הומואים גם עכשיו. יכול להיות.
לדעתי כן, זה רק משהו מטופש באנושות, שמפרידה את האחר. אנשים מהקהילה, לא רק אנשים מהקהילה, בארצות הברית ששונאים שחורים, ואתה יודע, זה ההיררכיות האלו, זה משהו בדיוק. זה סוג של גזענות. וואו. יש עוד שאלה מהירה? זהו. מה זהו? אתה רוצה עוד להמציא? ברור. מה היית שואל אותך עכשיו? את מי אתה הכי מעריץ? את מי אתה הכי מעריץ? את ההורים שלי. אני רואה את זה כל הזמן בסטורים שאתה מעלה, מרגישים את זה. שרוף עליהם ברמות. זה מדהים. גם אחותך בקשר כזה טוב עם ההורים? הטרנסית? לא, האמת שכולנו מלוכדים במשפחה וכזה, כן. זה כל כך לא מובן מאליו. למה? כי יש המון משפחות שגם בלי בן הומו ובת טרנסית, בן טרנסית, לא מלוכדות ככה. אז קודם כל, עצם הליכוד זה מהמם. בגלל זה, הבנתי, אוקיי. שאתם מלוכדים ככה, ושההורים שלך, שהם מסורתיים, דתיים, מקבלים אתכם ככה, ועדיין נשארים מלוכדים, זה לא מובן מאליו. יש לי חבר מאוד ידוע, במאי, שהוא עד היום נחשב מת במשפחה שלו, דתי. למה? כי הוא רק חזר בשאלה. אז לא מובן מאליו. את רואה למה צריך להריץ את ההורים שלי? את מבינה למה? ממש, ואותכם. הם אנשים מדהימים. ואותכם ביחד, זה שילוב, זאת סינרגיה. טוב, זה לפרק אחר. תודה. יש עוד אחד, עוד פרק כזה? לא יודעת, נחליט. בוא נשאל את הצופים, האם אתם רוצים עוד פרק נוסף? בדיוק, שאלה טובה. עם ליאור סוזי בום. תודה רבה. נגמר? נגמר, זהו. היה לי העונג. יאללה, אני לוקח את זה מתנה. אז איזה יופי. בסוף אהבת את המלאך. אז ובכן, תודה רבה לך, ליאור ישראל. תודה לך, דרלינג. איזה כיף. סוזי בום, היה לי תענוג. תודה לכם. גם לי היה מאוד, ותודה רבה למאזינים שמאזינים עכשיו לכל פאר היצירה הזה. תודה רבה לכם, אז אם אהבתם, דיר באלק שלו, טוב, אתם מכירים אותי, תדרגו, רדו למטה, מתחת לתמונה, בעמוד של כל הפרקים, בספוטיפיי, אפל, גוגל, ותנו לנו דירוג, תכתבו לי, תכתבו לליאור, תכתבו לסוזי בום. תעקבו אחריה. אתם מוזמנים בדיוק לעקוב אחרי סוזי בום. בוא תגיד אתה, איפה אפשר למצוא אותך? לא, האמת שזה באינסטגרם, טיק טוק, כאילו מדיות חברתיות כזה. וכנסו לאתר. אפשר גם בגריינדר. בגריינדר, למי שרוצה להציע הצעות מגונות. לא, אבל אני אגיד לך מה, לא, אני אגיד לך מה, אבל כאילו סוזי בום, אני אגיד איך חושבים את זה, כאילו שזה S-U-Z-I, B כמו בננה, O-U-M, יפה, נכון, זה לא B-O-O-M, זה B-O-U-M, זה כאילו צרפתי, זה באום. באום. זה כאילו סוזי באום. Yes, honey. גדול. טוב, עכשיו... רוצה שאני אעשה לך קטע מהופעה? לא בא לי ללכת, רוצה? יאללה, תעשה קטע מהופעה. שתבינו, עד שהוא הסכים לבוא לפה, וואו, ירקתי דם, והוא בהתחלה אמר לי, לא, אני לא הולך לפודקאסטים. אני לא בא, עזבו אותי. אז מקס אמר לי, טוב, הוא לא מבין אם יש לו עסק, נראה לך שאני אוותר לך? יאללה, תעשה קטע מההרצאה. מה, חלק מההופעה? נו, יאללה. אולי נגיד להם שיבואו להרצאה באמת. תבואו. מתי יש תאריך עכשיו? אנחנו נפתח תאריך חדש בזאפה, תל אביב. אז תעקבו בלוז של זאפה, לוז ההופעות של זאפה? אוקיי. אז יאללה. יאללה, מספיק, די. לא, די, מספיק. זהו? כן, זה סתם היה בשביל האילוז'. אוקיי. להתראות חמודים. אני מאמינה לו יותר מדי, אתם מבינים? גם על האבא הדרוזי, עכשיו עלה להמשיך את הפרק. הנה, כמו שסוזי עושה, ביי, ביי מאמי, ביי, להתראות, ביי, נתראה באירוע הבא. תודה, טוב, אתם יודעים איפה למצוא אותנו, בלה בלה בלה, יאללה ביי, אנחנו היינו הרוק'נ'רול של העסקים, צ'או במבינוס. הרוק'נ'רול של העסקים. פודקאסט מפוצץ הצלחה. סיפורי עסקים וניתוחים מרתקים. בהגשת פז מוסקוביץ', מאסטר קואוץ' ומנכ"לית סופרקאסט. בונים פודקאסטים מנצחים לעסקים.